הייתם מצפים שהסרטון הזה ייפתח ולספר לכם כמה החיים הכלכליים קשים כאן דווקא היום. שהכל מתייקר סביבנו ושלקנות דירה זה כמעט בלתי אפשרי. אז זה נכון, החיים הכלכליים מאתגרים, אבל באיזה צד אתם רוצים להיות? בצד שמתלונן או בצד שעושה פעולות כדי לשנות את החיים שלו? כי בכל זאת יש אנשים שחיים אחרת. יש אנשים שלא חוששים לפתוח את החשבון בנק שלהם ב10 לחודש, והם לא חיים בלחץ ובדוחק כלכלי. ואני אספר לכם סוד? לא. זה לא קשור לכמה הם מכניסים, לא רק, אלא בעיקר לאיך הם מנהלים את הכסף שלהם. אבל אם אתם צופים בסרטון הזה, סימן שנמאס לכם מהתירוצים, ואתם רוצים לצאת לדרך חדשה. דרך שתיתן לכם כלים וידע לחיות בדיוק את החיים שאתם רוצים. דרך שבסופה אתם תדעו לנהל לבד את הכסף שלכם, ותהיו בדיוק כמו אותם אנשים שלא לחוצים לראות את פירוט האשראי שלהם בסוף החודש. אז אני מזמינה אתכם לפגישת ייעוץ כלכלי איתי. בפגישה אנחנו נבין מה לא עבד לכם עד היום, ואיך אנחנו מכאן יכולים לצאת לדרך חדשה.